שלום ילדים, מה שלומכם? שמי רחלי ואני מורה למתמטיקה בבית ספר בזיכרון יעקב. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי לשיעור מתמטיקה בנושא סימני שוויון ואי שוויון. מה נלמד היום? נשווה בין כמויות לבין מספרים. נכיר את סימני השוויון והאי שוויון. מה להביא לשיעור? לשיעור אתם תזדקקו למחברת מתמטיקה או לדף, כלי כתיבה וצבעים. אני מקווה שהציוד כבר נמצא לידכם ושאתם יכולים להצטרף אליי ולצאת לדרך. אני רוצה שנתבונן בכוכבים שיש לנו פה על המסך. האם תוכלו לומר לי מה יש יותר, כוכבים צהובים או כוכבים כחולים? כדי לדעת מה יש לנו יותר, כוכבים צהובים או כוכבים כחולים, אנחנו יכולים לסדר את כל הכוכבים הכחולים בשורה ואת כל הכוכבים הצהובים בשורה מתחת. אנחנו רואים פה שבשורה העליונה נמצאים כל הכוכבים הכחולים, בשורה התחתונה כל הכוכבים הצהובים שלנו, וכעת אני רואה שיש לי כוכב אחד צהוב שאין לו בן זוג, ולכן זה אומר שיש לי יותר כוכבים צהובים. דרך נוספת היא למנות. אני יכולה למנות את הכוכבים הכחולים וגם את הכוכבים הצהובים. בואו נמנה יחד את הכוכבים הכחולים. 1, 2, 3, 4, 5. 5 כוכבים כחולים. וכוכבים צהובים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 כוכבים צהובים. ולכן אנחנו יודעים שיש לנו יותר כוכבים צהובים, כי 6 גדול מ-5. בואו נעבור למשימה הבאה. מה יש לנו יותר, בננות או תפוחים? גם פה אני הולכת לסדר את הבננות בשורה אחת ואת התפוחים בשורה אחת. כעת אני אשים כל תפוח ומתחתיו בננה. אז תפוח ראשון ומתחתיו בננה, תפוח שני והנה הבננה שלו, תפוח שלישי ובננה, אני ממשיכה ואני רואה שיש לי פה תפוחים נוספים, ולכן כעת אני יודעת בוודאות שיש לנו יותר תפוחים. כמו שאמרנו, ישנה עוד דרך. הדרך הנוספת היא למנות. למנות את מספר התפוחים ואת מספר הבננות. בואו נמנה יחד את מספר התפוחים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 תפוחים. וכמה בננות? 1, 2, 3, 4, 5. 5 בננות. אז יש לנו יותר תפוחים, כי 7 גדול מ-5. נמשיך למשימה הבאה. מה יש יותר? משולשים או מלבנים?
אנחנו רואים פה שיש לנו יותר משולשים, אנחנו יכולים למנות אותם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ומלבנים, בואו נמנה אותם, 1, 2, 3, 4. אז יש לנו 10 משולשים, 4 מלבנים. אנחנו יודעים שיש יותר משולשים, מכיוון ש-10 גדול מ-4. אני רוצה לתת לכם משימה נוספת. האם תוכלו לצבוע את העיגולים כך שיהיו יותר עיגולים אדומים מכחולים? אני ממליצה לכם לסרטט את העיגולים במחברת. בואו נספור אותם יחד. בזמן שאני סופרת ומונה אותם, אתם יכולים לצייר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יש לנו פה 10 עיגולים. אני מקווה שהספקתם כבר לצייר אותם, וכעת אני רוצה שתצבעו אותם, חלק מהם בצבע אדום וחלק בצבע כחול. אבל זכרו, אני רוצה שתצבעו כך שיהיו לנו יותר עיגולים אדומים מכחולים. אז צאו לדרך וניפגש פה עוד רגע עם הפתרון. אני בטוחה שצבעתם את העיגולים. בואו נראה איך אני צבעתי. צבעתי 2 עיגולים בצבע כחול ו8 עיגולים בצבע אדום. כך שיש לי יותר עיגולים אדומים מעיגולים כחולים. יכול להיות שצבעתם אחרת ממה שאני צבעתי, וזה גם בסדר. אני רוצה שנתבונן במשולשים שיש לנו. מה יש לנו יותר, משולשים סגולים או משולשים אדומים? בואו נמנה כמה משולשים אדומים יש לנו. 1, 2, 3, 4, 5. יש לנו פה 5 משולשים אדומים. וכמה משולשים סגולים? גם אותם אני אמנה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. משולשים סגולים. כעת אני רוצה ללמד אתכם ולהכיר לכם סימן נוסף, סימן חדש. הסימן הבא. שימו לב, הסימן הזה הוא סימן של אי שוויון. והוא בעצם אומר לי מי מבין המספרים גדול יותר. אתם רואים שהפתח של הסימן, הפתח הגדול, פונה אל המספר הגדול. אז אנחנו יכולים לומר שהסימן הזה, אנחנו יודעים שלסימן הזה, של הסימן בין המספרים, קוראים גדול מ. ואנחנו רואים פה ש9 גדול מ5. שימו לב, הפתח של הסימן יפנה אל המספר עם הערך הגדול יותר. בואו נעבור למשימה הבאה. מה יש לנו יותר, כוכבים או לבבות? בואו נמנה את מספר הכוכבים. 1, 2, 3, 4, 5, 5 כוכבים. ולבבות? 1, 2, 3, 4, 4 לבבות. לסימן שעכשיו מוצג על המסך, אנחנו קוראים קטן מ. הסימן נמצא בין שני המספרים, והסימן נקרא קטן מ. אנחנו גם פה רואים שהפתח של הסימן, הפתח הגדול, פונה אל המספר עם הערך הגבוה ביותר. ואנחנו יכולים לקרוא את הביטוי כך, 4 קטן מ5. שימו לב, אנחנו קוראים במתמטיקה משמאל לימין. 4 קטן מ5.
וכעת אני רוצה שאתם תנסו. האם תוכלו לומר כמה ריבועים יש לי, או איזה מספר מיוצג לנו בצד ימין ואיזה מספר בצד שמאל, ומהו הסימן שמתאים בין שני המספרים? מצד ימין יש לנו 10 ועוד 4 בודדות, זאת אומרת שיש לנו את המספר 14, ומצד שמאל יש לנו את המספר 8. כעת אני רוצה שאתם תרשמו את הסימן המתאים בין שני המספרים, בין 14 ו-8. נכון, הסימן הוא קטן מ. 8 קטן מ-14. גם פה אני רואה שהפתח הגדול של הסימן פונה אל המספר עם הערך הגבוה יותר. הערך של המספר 14 גבוה מהערך של המספר 8. ואנחנו קוראים את הביטוי 8 קטן מ-14. בואו נעבור למשימה הבאה. איזה מספר מיוצג לנו מצד ימין ואיזה מספר מצד שמאל? אני רוצה שאתם תנסו. יש לנו פה מצד ימין 2 ועוד 1, זאת אומרת שהמספר שיש לנו הוא 21, מספר דו ספרתי אי זוגי. ובואו נסתכל מצד שמאל, גם פה יש לנו 2 ועוד 4 בודדות, אז המספר שלנו הוא 24, מספר דו ספרתי זוגי. כעת אני רוצה שתרשמו את הסימן שמתאים. מי גדול יותר, 24 או 21? אז נכון, המספר 24 גדול מ-21, ולכן את הביטוי אנחנו קוראים 24 גדול מ-21. הפתח של הסימן, הפתח הגדול, פונה אל המספר עם הערך הגבוה הגדול יותר. מה קורה במשימה הזו? בואו נראה איזה מספר מיוצג לנו מצד ימין. 10 ו-2 בודדות הם 12. ומצד שמאל גם 10 ו-2 בודדות 12. איזה סימן אנחנו יכולים לשים כעת בין שני המספרים? שני המספרים שווים זה לזה, ואנחנו נרשום ביניהם את המספר את הסימן שווה. 12 שווה ל-12. הכרנו 3 סימנים, את הסימן שווה, את הסימן גדול מ וקטן מ. כעת אני רוצה לתת לכם משימה. אני רוצה שבכל מסגרת תרשמו את מספר הפריטים שאתם רואים, ולאחר מכן את הסימן המתאים. אז כתבו מספרים מתאימים וסמנו גדול מ או קטן מ. אנחנו ניפגש פה עוד רגע עם הפתרונות. האם הצלחתם? בואו נבדוק את המשימה יחד. כמה חולצות יש לנו פה?
אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. יש לנו שש חולצות וכמה כובעים, בואו נספור אותן. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. שמונה כובעים. כעת אני רוצה לרשום את הסימן המתאים. הסימן המתאים יהיה גדול מ, מכיוון ששמונה גדול משש. אתם זוכרים שאמרנו שהפתח הגדול פונה אל המספר עם הערך הגבוה, והערך של המספר שמונה גדול משש. בואו נעבור למשימה הבאה. בכל קופסת צבעים יש לנו 10 צבעים. אז מצד שמאל אני רואה שתי קופסאות, 10 ועוד 10 הם 20. ומצד ימין שתי קופסאות ועוד 4 צבעים בודדים. זאת אומרת שיש לי את המספר 24. אז מהו הסימן המתאים? 20 קטן מ-24. רואים שהפתח הגדול פונה למספר עם הערך הגבוה, והפתח בעצם, אין לנו פתח, פונה לערך הקטן של המספר עם הערך הקטן יותר. אני רוצה לתת לכם משימה. בכל מסגרת יש לנו פה שני מספרים. אני רוצה שתעתיקו את המספרים הללו ושתוסיפו סימן מתאים, גדול מ, קטן מ או שווה, כך שנקבל ביטוי נכון. אנחנו ניפגש פה עוד מעט עם הפתרונות. אז בואו נביט על המסגרת הראשונה. יש לנו את המספר 26 ואת המספר 29. אז מהו הסימן המתאים? נכון, הסימן הוא קטן מ. 26 קטן מ-29. שימו לב, החלק הפתוח, אני מזכירה, פונה אל המספר עם, למספר עם הערך הגדול יותר. בואו נביט על המסגרת השנייה. יש לנו את המספר 28 ואת המספר 18. מהו הסימן המתאים? גדול מ-28 גדול מ-18. נמשיך לזוג המספרים 54 ו-45. שניהם מספרים דו-ספרתיים. 54 הוא מספר עם 5 עשרות ו-4 יחידות בודדות. והמספר 45 דו ספרתי, 4 עשרות ו-5 יחידות בודדות. מהו הסימן המתאים? גדול מ. 54 גדול מ-45. החלק הפתוח פונה למספר עם הערך הגדול יותר. ולמסגרת האחרונה, זוג המספרים שלנו 16 ו-16. הסימן שמתאים לנו הוא הסימן שווה. 16 שווה ל-16. בואו נמשיך למשימה הבאה. במשימה הזו אני רוצה שתרשמו מספרים מתאימים, כך שנקבל ביטויים נכונים. שימו לב לחלק הפתוח של כל אחד מהסימנים, לאן הוא פונה. ואני מזכירה לכם שוב, שהחלק הפתוח של הסימן
פונה אל המספר עם הערך הגדול יותר. אז ניפגש פה עוד רגע עם הפתרונות. אני מקווה שהצלחתם. בואו נתחיל ונבדוק את הפתרונות. במסגרת הראשונה יש לנו את המספר 31 ואת הסימן קטן מ. אז מעניין איזה מספר אתם רשמתם? אחת האפשרויות שיכולה להתאים פה היא המספר 34. 31 קטן מ-34. כמובן שזו רק אחת מהאפשרויות, ויש לנו עוד אפשרויות נוספות. אני בטוחה שאם הייתם פה, הייתי שומעת את התשובות שלכם, והן היו אחרות ממה שאני בחרתי. אני רוצה להמשיך אל המשבצת הבאה שלנו. אנחנו רואים למסגרת הבאה שלנו, מתחת שיש בה את הסימן גדול מ ואת המספר 42. איזה מספר אתם רשמתם? אני רשמתי את המספר 60. 60 גדול מ-42. אני ממשיכה למסגרת הבאה. 12 גדול, אני צריכה להשלים מספר. מה המספר שאתם השלמתם? אני השלמתי את המספר 10. 12 גדול מ-10. והמשבצת, המסגרת האחרונה שלנו, יש לנו מספר שחסר, את הסימן שווה ואת המספר 56. ולכן אני אכתוב ש-56 שווה ל-56. בואו ננסה משימה נוספת. גם במשימה הזו אני מבקשת שאתם תכתבו מספרים מתאימים, כך שנקבל ביטויים נכונים. שימו לב למספרים ולסימנים שרשומים בכל מסגרת. ניפגש פה עוד מעט עם הפתרונות. בואו נתחיל עם המסגרת הראשונה. יש לנו את המספר 43 ואת הסימן גדול מ. איזה מספר אתם יכולים לרשום? נכון, יש לי כל מיני אפשרויות, ואחת האפשרויות היא המספר 41. 43 גדול מ-41. אתם רואים שיש לנו מסגרת נוספת, אנחנו מיד נמצא עוד אפשרות. בואו אבל נעבור למסגרת מתחת. אנחנו רואים שיש לנו את הסימן גדול מ ואת המספר 30. מהו המספר שיכול להתאים? אני רשמתי את המספר 52. 52 גדול מ-30. אני בטוחה שאתם רשמתם
אפשרויות נוספות. בואו נביט על המסגרת הבאה. 43 גדול מ-40. והמסגרת האחרונה שלנו פה, הסימן שווה, והמספר 32. 32 שווה ל-32. אנחנו ממש עוד רגע מסיימים. אני רוצה לתת לכם משימה, ועוד מעט אנחנו כבר ממש בסופו של השיעור. האם תוכלו לרשום מספרים מתאימים כך שנקבל ביטויים נכונים? צאו לדרך, אנחנו ניפגש פה עוד מעט עם הפתרונות. אז בואו נתחיל עם המסגרת הראשונה. אני רואה שיש לי את המספר 37 ואת הסימן קטן מ. אז 37 קטן מ-39. במסגרת הבאה יש לי את המספר 64 ואת הסימן גדול מ. 64 גדול מ-32. בשתי האפשרויות הללו אני נתתי אפשרות אחת. יש לנו יותר מפתרון אחד פה. אני עוברת למסגרת מתחת, 31 והסימן שווה. 31 שווה ל-31. אני רוצה לסיים ולסכם. היום בשיעור השווינו בין כמויות לבין מספרים, והכרנו את הסימנים קטן מ, גדול מ, והסימן שווה. אני רוצה לתת לכם משימה שתבצעו אותה בסיום השיעור. רואים שיש לי פה 4 מסגרות, בכל מסגרת זוג מספרים. אני רוצה שתכתבו בין כל זוג מספרים את הסימן המתאים, גדול מ, קטן מ, או שווה. אז תעתיקו את המשימה ותוכלו לבצע אותה בסיומה של השיעור. אני רוצה להודות לכם שהייתם איתי היום בשיעור ולומר לכם שנהניתי מאוד. אני מקווה שגם אתם נהניתם ושלמדתם דברים חדשים. להתראות.